השאלה היא קודם איך אנחנו מחנכים את הרשויות המקומיות בכלל להבין את הקונטקסט, לפעול מעבר לאינטרסים המקומיים, זאת אומרת, לפעול למען מקסום האינטרסים המקומיים, אבל גם איזשהו סוג של אחריות ובגרות של אינטגרטיביות. אני את עיריית תל אביב את מכירה כמובן מצוין, וגם אני. ואני במקרה מייצגת את אחת חברות התחבורה הגדולות, הציבורית הגדולות, שפועלות בעיריית תל אביב. והייתה באמת איזה רדמות כזאת של הממשלה בנושא של הפחתת פליטות מתחבורה ציבורית, שבאמת לא הייתה בסדר, ועיריית תל אביב החליטה לפני חצי שנה, 8 חודשים, שהיא רוצה לחדש את צי הרכב שנוסע בעיר, ולא משנה הקונטקסט. והזמינה לשימוע, שדרך אגב ברגע שיצאנו מהשימוע גם זה התפרסם מיד בכל העיתונים, זאת אומרת היה דיווח מהיר לעיתונאים לא מצד החברה, והזמינה אותנו לשעתיים שימוע, שבו מה שבעצם החברה הזאת התבקשה לעשות מיידית, בלי קונטקסט לחוק אוויר נקי, בלי קונטקסט אינטגרטיבי עם שער הזה, פשוט להחליף את כל הצי בתל אביב לצי חדש, לא משנה שמבחינה חברתית מה שזה נגיד היה אומר אם מישהו היה חושב שהדרישה שלה הגיונית זה שאוטובוסים ישנים ומעשנים יותר יוצאים לאוכלוסיות מוחלשות יותר בפריפריה, אוקיי? זה לא משנה. אבל דבר שני, בלי לדבר בכלל על כל... אני הייתי עמומה, אני אמרתי, אוקיי, נגמרו השעתיים, עכשיו איפה הקונטקסט? הרי בעצם אתם יושבים עם החברה שההשפעה, אני מחזירה את זה לתחבורה, שההשפעה, שהפעילות שלה היא הסביבתית ביותר בעיקרון, ברמת העיקרון. הרי זו החברה שממנעת את האנשים בתל אביב ממקום למקום. איפה הקונטקסט הרחב? מה אתם מציעים לה? איפה המסגרת הרחבה? איך אתם מאפשרים לה גם להחליף בסופו של דבר את הצי, אבל גם לנוע יותר בקלות, לקדם את הרעיון של הקו המהיר? איפה כל הטרמינולוגיה הזאת בדיבור של השעתיים האחרונות? והוא ישב מולי ולא הבין על מה אני מדברת. אז אני מחזירה לדוב ולך ואני אומרת, אני בעדך. אבל המציאות היא קשה מנשוא עם האנשים ברשויות המקומיות, עם ההבנה שלהם, עם הבשלות שלהם, עם הרצון שלהם האמיתי לעשות דברים סביבתיים. נכון. אז מה המסקנה ששתינו? ולכן המסקנה שאני מציע היא לא לחשוב דווקא במובן של מהי הזירה שאנחנו מעדיפים. האם אנחנו מעדיפים את הזירה הארצית או את הזירה המקומית? אני חושב שצריך לעבוד בכל הזירות במקביל. לפעמים יש הזדמנויות בזירה הארצית. למשל, נניח, השנים מבחינתי, 2006 עד 2009, מהרבה סיבות, היו שנים של הזדמנות מאוד גדולה בזירה הפוליטית הארצית. וזה מה שיצר את המהפכה הסביבתית בחקיקה, וחוק אוויר נקי והמזהם משלם, והאכיפה הסביבתית הראשון, ועוד הרבה חוקים סביבתיים רדיקליים ומהפכניים, שכולם היו הצעות חוק פרטיות. יש גם הזדמנויות בזירות המקומיות, בהחלט יש הזדמנויות בזירות המקומיות, אבל צריך לעבוד במקביל ולהסתכל, השאלה היא לא איפה, אלא השאלה, ההבחנה היא לא בין כוחות שנמצאים בזירות מקומיות לבין כוחות שנמצאים בזירות ארציות, אלא בין כוחות שמחויבים לאג'נדה חברתית סביבתית לבין כוחות שמתנגדים לאג'נדה חברתית סביבתית, ואז בכל הזירות השונות אנחנו צריכים לראות את תמונת המציאות ולהשתמש במה שניתן. הדוגמה שנשמעה פה על עיריית תל אביב לצערי היא דוגמה מאוד עצובה אבל נכונה, כי עיריית תל אביב היא לא נגד תחבורה ציבורית, היא רק נגד האוטובוסים. האוטובוסים כמו שאנחנו מכירים, רעיון האוטובוס, אני רוצה להיות מדויק, אני לא אגיד את זה ככה, אני לא יודע אם עיריית תל אביב נגד, ראש עיריית תל אביב יפו הנוכחי, איש מוכשר ורב מרץ, שונא אוטובוסים. עכשיו, אולי אי פעם בעתיד יהיה משהו אחר שיחליף את האוטובוס והוא יהיה בעדו, אבל כל התחבורה הציבורית נשענת על אוטובוסים ונגדה, ולכן זה בעיה. כי הוא לא מאפשר לאוטובוסים לנוע, ואם הוא לא מאפשר לאוטובוסים לנוע, אז אנשים ינועו ברכב פרטי. לכן העיר הזאת, התלות שלה ברכב הפרטי הולכת ומתגברת במקום ללכת ולהצמצם. תודה, יום טוב.